אוקיי, שלום לכולם, היום נדבר על הפגישה ההיסטורית בין טראמפ לשי, מי המנצח ומה ההשלכות של הפגישה הזאת עלינו. נדבר גם על ההשלכות עלינו בהקשר של הורדת הריבית שהתרחשה אתמול בארצות הברית, עוד 0.25% ירידה בריבית, ונדבר גם על אינווידיה, שמגיעה לשווי של 5 טריליון דולר, החברה הגדולה בעולם עולה ועולה ועולה, ואיך זה מסתדר לנו בתוך הסיפור של בועת ה-AI ושל ההליכה למעלה, לפני הפיצוץ הגדול. אז שוב, ברוכים הבאים לערוץ של קובי צוקר, ניתן לכם פה באופן קבוע תמונת מקרו, כלכלה, לאן הולכים השווקים, איפה אנחנו נמצאים ולקראת מה אנחנו הולכים. חשוב מאוד לעשות סאב לערוץ, לעשות לייק לסרטון, לשתף עם חברים, ובואו נתחיל. אוקיי, אז בואו נתחיל קודם כל בפגישה של טראמפ ושי. בואו נחלק את זה לשתיים, כי היה את התכלס, מה שיצא מהפגישה, התוצאות של הפגישה, שעוד התבררו, אבל כבר יש לנו את האינדיקציות הראשוניות לתוצאות, שעוד שנייה ניגע בהן, הן מעניינות כשלעצמם, אבל יותר מעניין אפילו היה, לדעתי, השפת גוף וכל המסביב בין טראמפ לשי, ואפשר לראות הבדל, שימו לב פה בסרטון שהם בפני התקשורת, רואים איך טראמפ מנסה כל הזמן ליצור את הקשר עין, הוא מסתכל על העיניים של שי, שי רק קורא מהדף, מנסה לא ליצור קשר עין באופן קבוע עם טראמפ, טראמפ הרבה יותר מחזר אחריו, זה ככה נראה בצילומים שהיו גם ביציאה, הרבה יותר מחפש את האישור של שי על כל הדברים, את הקרבה שלו, גם מדבר על זה שהולכת להיות פגישה טובה, תהיה פגישה טובה, והייתה פגישה טובה, ושי ככה הרבה יותר קריר, הרבה יותר מרוחק, פחות בתוך האירוע, אפשר לראות ממש את ההבדל ביניהם, זה לא משהו שאפשר להסתיר, זה ממש משהו בשפת הגוף באופן ברור ביותר. תראו למשל, כשהוא נפגש עם פוטין, איך שי נפגש עם פוטין, לעומת איך הוא נפגש עם טראמפ. הוא על לחיצת ידיים עם פוטין, ועכשיו הוא בא ויוזם חיבוק בין שני המנהיגים האלה, לעומת זאת פה אצל טראמפ זה הרבה יותר קריר, לחיצת יד, ישר הוא מוריד את העיניים ממנו, מסתכל למצלמה, לא מחייך, לוחץ יד, אבל הוא בשפת גוף שלו רוצה, טראמפ הרבה יותר רוצה את האירוע הזה מאשר שי, זה די ברור, ואני חושב שיש כן חשיבות לנושא של שפת גוף, אבל בסופו של דבר, כן אפשר לדבר גם על תכלס, מה יצא תכלס? אז האמת שלא רע, מבחינת ארצות הברית, כן, שבעצם היא הורידה אמנם לסין את המכסים מ-57 ל-47, הורידו 10%, אבל בתמורה סין תילחם בכל הנושא של הפנטניל, הסם הזה שטראמפ מנסה להילחם בו שלא ייכנס לארצות הברית, וסין גם תקנה סוגי סחורות שונים מארצות הברית בכמויות מאוד מאוד גדולות, כמו 12 מיליון מטריק טון של סויבינס, כן, של תבואה, וגם גז וגם נפט, והם יקנו המון סחורה אמריקאית, שזה מצוין לארצות הברית, טראמפ מאוד אוהב את זה כמובן, זה האינטרס שלו, של הכוח העבודה האמריקאי, והחקלאים האמריקאים, והתעשייה האמריקאית, וזה מה שהוא יביא הביתה לארצות הברית. מה שעוד ולא פחות חשוב, הם קבעו להיפגש, או לפחות לתכנן פגישה באפריל, טראמפ יבוא לשי, לסין, שזה עוד לא קרה, כי הפגישה עכשיו הייתה בדרום קוריאה, עכשיו התכנון שהוא יבוא באפריל לשם, לשי, ולאחר מכן שיבוא לבית הלבן. וזה מאוד חשוב, כי בעצם הם מנסים לשמר את הדיאלוג בין שתי המעצמות, כי בשנה האחרונה ראינו שהיה יותר קונפליקט מאשר דיאלוג, וזה הוביל למשברים. ואם השתי מעצמות האלה לא ישבו לדבר כמו שצריך ובאופן קבוע, העולם יכול ללכת לתקופה לא טובה. לכן זה מאוד מאוד חשוב, טראמפ מתחיל להבין את זה, ולכן הוא שינה את כל הטרמינולוגיה שלו כלפי סין, הרבה יותר רך, הרבה יותר מכיל, הרבה יותר מקבל, רוצה שיתוף פעולה, רוצה הסכמים, לעומת מה שהיה כשהוא נכנס לתפקיד בינואר, ואחרי זה בליבריישן דיי של אפריל, ואיך הוא דיבר על סין, ושאנחנו נפסיק ולא נעבוד איתם, הנה, אבל בסופו של דבר הוא הבין שהוא לא יכול להילחם בכל העולם, ולא יכול להילחם בסין, ולכן הוא מנסה לשנות את הטון, ודווקא שי הוא יותר קריר כרגע, ולכן זה קצת מדליק נורה פה. הנושא של טיואן לא עלה למיטב ידיעתי, אולי שם בארבע עיניים, לא יודע, אבל זה שהם קבעו לדבר באפריל, לבוא לשי, לסין, לפגישה, ושטראמפ הזמין אותו אחרי זה לבית הלבן, ברור שבתקופות כאלה זה דווקא חכם לעשות, כי שי בעצם כמובן לא ינסה לפתוח מלחמה בטיואן, כשהוא יודע שבעצם הוא אמור לבוא לבית הלבן, אבל כמובן הכל אפשרי בפוליטיקה העולמית. אז זה מהבחינה של הפגישה. הדבר השני החשוב שקרה השבוע, שימו לב פה, אתם יכולים לראות את רשימת הנכסים הגדולה בעולם, אינווידיה שהיא בעצם מקום 2, אבל בעצם מקום ראשון דה פקטו מבחינת החברות, היא מקום ראשון, הגיעה לשווי של 5 טריליון דולר לראשונה בעולם, חברה שמגיעה לשווי 5 טריליון, הבאה אחריה זה אפל שהיא ב4 טריליון, שתבינו, היא צריכה לעלות עוד ב-25% כדי להגיע ל5 טריליון, ולאחר מכן מייקרוסופט קרובה ל4 טריליון, ואחרי זה גוגל, הכסף, אמזון, ביטקוין, וברודקום ומטה סוגרת את העשירייה הראשונה רק עם שווי של 1.6 טריליון. אז אין ספק שאינווידיה עשתה בעצם מהלך מדהים, היום שיצא ה-ChatGPT, בעצם זה נקודת המפנה, וזה בעצם היום הולדת של ה-AI, הולדת ה-AI בנובמבר 22, ועכשיו 3 שנים אנחנו לתוך המהפכה, ושימו לב, ב3 שנים זה המרקט קאפ, מה שאתם רואים פה זה השווי, שוק של חברת אינווידיה, שהיא המייצרת את השבבים, ואת כל המוחות של ה-AI, וכן, היא הגיעה לשווי מפחות מחצי טריליון, אולי 0.2 טריליון, הגיעה לשווי של 5 טריליון, יותר מפי 10 בתקופה של 3 שנים, פה אנחנו נמצאים.
עכשיו בואו ניקח את זה עוד צעד אחד קדימה, נשווה בין מה שהיה בשנות ה-90, אז היה לנו NVIDIA שלה, אז הייתה סיסקו, וסיסקו הייתה חברה מאוד מאוד גדולה אז בשנות ה-90, במהפכת האינטרנט, ובשיא שלה היא הגיעה לשווי עד כדי כך גבוה, שהוא היווה 4% מכל מה שמיוצר בארצות הברית בשנה אחת. כל השירותים והסחורות שמיוצרים בשנה אחת בארצות הברית, היא הייתה 4% מזה. באותו זמן, סיסקו. עכשיו בואו נשווה את זה להיום, NVIDIA היא היום 16% מכל התוצר האמריקאי, מכל מה שמיוצר בארצות הברית בשנה אחת, היא 16%, שזה מפלצתי. ופה ספציפית בגרף הזה הוא מראה שבעצם לאחר מכן באה הקריסה, אבל אנחנו, אוקיי, יודעים שאנחנו מדברים על בועת AI, אבל בינתיים זה עוד יכול להמשיך. אבל כן, אם אז היה 4%, היום זה פי 4, מבחינת השווי של החברה הגדולה בעולם ביחס לכל התוצר, כלל התוצר האמריקאי בשנה אחת. בעצם פה אנחנו על אותו משקל יכולים לראות מה קורה אם ניקח את המדד הגדול האמריקאי, S&P 500, ונחלק אותו לשתיים. נשים בקו הכחול רק את החברות שהן לא AI, כל חברה שהיא לא AI תיכנס לקו הכחול, ואז אתם יכולים לראות את התשואה מיום השקת ה-ChatGPT עד היום, תשואה של 20%, כן? שזה חלש מאוד, 20% בשלוש שנים, זה 7% בשנה, זה מאוד מאוד חלש, 7% בשנה. לעומת זאת, אם ניקח עכשיו נחלק את זה וניקח את חברות שהם יש להם AI, שהם קשורים ל-AI, אנחנו נראה שזה בעצם החברות במדד הכתום, אז הוא עשה כמעט 200%. זאת אומרת, S&P של חברות טכנולוגיה שקשורות ל-AI עשה 200% בתקופה של 3 שנים, לעומת החברות האחרות שהן לגמרי לא קשורות ל-AI, שעשו 20% בשלוש שנים. בעצם אותו מדד, אותה מדינה, ארצות הברית, אבל אנחנו חיים בשתי עולמות שונים. יש את עולם ההייטק או עולם ה-AI, ויש את כל השאר. והפערים, שימו לב לפער שהולך וגדל, נכון להיום הפער הוא עצום בצמיחה וברווחים של חברות AI לעומת החברות הלא AI. אגב, בקו הכתום הזה יש בסך הכל 41 חברות, כמובן NVIDIA ביניהם, ובקו הכחול יש 459 חברות, כי אנחנו מדברים על S&P 500, 500 החברות הגדולות בארצות הברית, אז 459 מתוכם, שזה כמעט כולם, כן? זה 90%, הם בעצם בתשואה אפסית של 3 שנים, לעומת 10% של ה-AI שהם בתשואה פנומנלית ב3 שנים. לכן הפערים הם פשוט אדירים. זאת אומרת, יש צמיחה בשוק, אבל זה ממוקד מאוד מאוד בחברות טכנולוגיה ובדגש על AI. עכשיו נחזור לשוק שלנו, ואנחנו פה משווים בין התקופה של שנות ה-90 שוב, כי באמת זאת הייתה מהפכת האינטרנט, והיום מהפכת ה-AI מאוד מאוד דומה. פה יש השוואה בין איפה אנחנו נמצאים היום, לעומת איפה שהיינו בשנות ה-90, הקו האדום זה איפה שאנחנו היום, ואם נמשיך כמו שהיה בשנות ה-90, זאת אומרת שנרד, נעלה, עד שנגיע לפיק בספטמבר 2026, אולי עוד פיק בפברואר 27, ואז בעצם יהיה ירידה מאוד מאוד גדולה בשנת 27, 28, 29, זה יתבסס על מה שהיה בשנות ה-90. עד עכשיו אתם רואים שהקו עולה ממש אחד לאחד, זה מה שהוא מראה בגרף הזה, אנחנו כמובן הולכים לפי הסייקל שלנו של 18.6 שנים של הנדל"ן, ואנחנו כן יכולים לראות פה, אנחנו רואים שהיום טראמפ דיבר על הביטקוין, שהוא אומר איך יכול להיות שביידן, הוא עדיין חוזר לביידן כל הזמן, מכר 10,000 ביטקוין, הממשל החזיק 10,000 ביטקוין, ואז ביידן או הממשל מכר את זה, וזה היה בעצם בהפסד היום, כי הביטקוין עלה כל כך הרבה, וזה היה הפסד מאוד מאוד גדול, הוא אומר never sell your bitcoin, ככה טראמפ אומר, אבל דווקא כשטראמפ אומר never sell your bitcoin, ושעוד מדינות ועוד מדינות קונות רוכשות את הביטקוין, אני מוצא לנכון לתת פה עזרה, ואני בתור אחד שהשקעתי בביטקוין או משקיע בביטקוין וכבר מזמן, איך שהביטקוין מתנהל עכשיו, שהשוק עולה כל כך חזק, והביטקוין לא עולה מדשדש, ואפילו מתחת ל-108,000 כרגע, אני חושב שכל אחד צריך לקבל את ההחלטות, אנחנו אומרים פה שוב ושוב, אני לא יועץ פיננסי ולא נותן המלצות, אני רק נזהר כרגע מהביטקוין, כי איך שהוא מתנהל מבחינתי זה לא טוב. הרי היה לו את כל הסיבות בעולם לעלות. טראמפ אומר, never sell your bitcoin, כן? הנשיא מספר 1 של המעצמה הגדולה. השוק עולה, כל הנכסים עולים. עוד מדינות מחליטות להשקיע בביטקוין. חברות קונות ביטקוין. אתה רק רואה יותר ויותר סיבות שזה יעלה, ודווקא בגלל זה שזה לא עולה, ואני מחבר את זה לסייקל 18.6 שנים שלנו, שאנחנו יודעים שאנחנו בסופו של דבר בגל העולה האחרון, בסבירות די טובה. אני מחבר את הנקודות ואני אומר, אוקיי, ביטקוין ייתכן שב-126,000 שהגיע לפני שבועיים שלושה, בעצם הגיע לשיא. אז פה אני, כן, חובת ההוכחה עדיין לראות שאני צודק, זה שהביטקוין לא יעבור את 126,000. אני לא יודע, כמובן אנחנו לא נביאים, אבל מבחינתי הסיכון בביטקוין כרגע עלה משמעותית. אוקיי, ואני שוב חוזר לבסיס, בסיס האם שלנו 18.6 שנים, אנחנו פה, ייתכן שאנחנו כבר, הנקודה הצהובה בעצם עלתה כבר ממש לפיק. שוב, הגרף הזה מדבר על הנדל"ן בארצות הברית ועל הסייקל הכלכלי. המניות, בדרך כלל השוק, ממשיך לעלות כמה חודשים עוד לאחר שמגיעים לפיק, לכן זה לא אומר שאם הנדל"ן הגיע לפיק עכשיו, או מגיע ממש עכשיו לפיק, אז זה לא אומר שהמניות גם יגיעו לפיק, ייתכן שימשיכו לעלות
ובצורה מאוד יפה במשך חודשים ארוכים, של 6 חודשים אולי, משהו כזה, אנחנו כמובן נעקוב, אבל אנחנו מבינים שאנחנו בעלייה מאוד גדולה שהיא תהיה מאוד מאוד תנודתית, ימים מאוד מאוד אדומים, ימים מאוד מאוד ירוקים, זו תקופה מאוד מאתגרת למשקיעים, אבל ככה זה סביב הטופ. זהו, אז ככה נראה הגרף של הביטקוין, זה השיא ב-126,000 בסביבות תחילת אוקטובר, 6 לאוקטובר, ומאז הוא לא מצליח ללכת לשיא חדש, לעומת הנסדק, שאתם יכולים לראות פה, בכל התקופה הזאת הוא עולה ועולה, רק היום הוא יורד, אבל בגדול הוא עולה, ויש פה מה שנקרא דייברג'נס, כן? יש פה בעצם חוסר התאמה, הלימה בין הביטקוין לשווקים, אני לא כל כך אוהב את זה, אז מבחינתי זה תמרור אזהרה שני, יש לנו כבר תמרור אזהרה אחד שזה ה-XHB, שזה תראו את מדד הקבלנים, שקבע שיא כבר בנובמבר 24, ולא מצליח לשבור מאז את השיא, זאת אומרת, הקבלנים בארצות הברית צופים, שחברות הבנייה יהיו פחות רווחיות, משמעותי לסייקל שלנו, ויש את הביטקוין שמסמן גם שהוא לא עולה, בתקופה של גאות בשווקים, שני אלה, גם הנדל"ן וגם הביטקוין כרגע הם חלשים, זה שתי תמרורי אזהרה, אבל ברור לי שאם אני יכול להעריך נכון, אני חושב שהמניות, בעיקר מניות ה-AI ימשיכו לעלות, הן לא מסיימות את גל עולה כזה של 18 שנה ביום אחד, הן לא מסיימות את זה בגלל איזושהי החלטה אחת, נזכיר שאתמול הייתה החלטת הריבית בארצות הברית, כן, אז בעצם הריבית ירדה ב0.25%, וההחלטה, מה שמעניין היה אתמול, שהנגיד לא אמר שהוא בהכרח יוריד ריבית בפעם הבאה, וזה קצת תלחיץ את השווקים, ולכן ראינו קצת ירידות גם היום, ההחלטה הריבית הבאה עדיין 73% סבירות להורדה של 0.25%, אבל יש גם פתאום 27%, אתמול היה כמעט 0, לפני החלטת הריבית, עכשיו יש כבר 27% שלא יוריד ריבית, וזה קצת מלחיץ את השווקים, בסופו של דבר מי שקובע זה לא פאוול, אלא האמת שנגיד הבנק, אלא מי שקובע זה השווקים, אם השווקים ירדו, אז הוא יוריד ריבית, ואם הם לא ירדו ויעלו, אז יכול להיות שהוא ישאיר אותה, זה בסוף השווקים, זה מה שנקרא הזנב שמקשקש בכלב, זה לא הנגיד מחליט, זה השוק מחליט, והשוק יכתיב לו מה לעשות, אז לסיכומו של דבר, בעניין השווקים, אני יכול לומר, שביטקוין ומדד הנדל"ן, מדד הקבלנים, בארצות הברית מסמנים לנו, תיזהרו, מצד שני, המניות ממשיכות לעלות, AI ימשיך לעלות, NVIDIA תמשיך לעלות, כן, זה בועתי, אבל אפשר ליהנות מהבועה, כל עוד היא ממשיכה, אנחנו לא יודעים, זה יכול עוד להיות כמה חודשים, NVIDIA יכולה לעלות בעוד 50% גם בלי בעיה, לכן אפשר ליהנות מהפירות של העלייה הזאת, לא כל יום יש מהפכת AI, אז אנחנו פה כדי להתקן, אבל יש כבר ככה סדקים בחומה, ובשביל זה אנחנו פה, להמשיך להתקן כל שבוע, חשוב שתעשו סאבסקרייב, תעשו לייק, ולהתראות בסרטון הבא.